במחלקת הנוער כל שחקן מקבל מעטפת ליווי בנוסף למשחק הכדורגל. המעטפת ממשיכה לתוך הגוף שלך. מערך רפואי ברמה הגבוהה ביותר ששומר עליך בכל רגע. בנוסף, הקבוצות מקבלות באופן קבוע ניתוח משחקים ואימונים בחדר הוידאו. בעלם שמאל, מי לוחץ מגן? אהלן, אתה עידו השחקן החדש. חבר'ה, קבלו את עידו במחיאות כפיים בבקשה. זו החולצה שלך, שלך בהצלחה. תצטרף אלינו. חבר'ה, עולים, המשחק הזה שלנו. יש! כדורגל משחקים על הדשא, וכשאתה עולה על הדשא, אתה מבין ישר את ההבדל, כי כאן בונים את הדור הבא של מועדון ספורט אשדוד. תסתכלו על המקום הזה, שחקנים, הורים, סוכנים, תבינו טוב, אין עוד בית כזה בישראל. מחלקת הנוער ממסמך אשדוד, החלום שלכם מתחיל כאן.